שימוש בסרטון הזה להוכחת הגזענות של משטרת הליפקס. זה דווקא אפליה מתקנת. זה מקום נפלא, אנשים. המשטרה עוצרת אנשים ברחוב, מחלקת להם גלידה ביום חם, נו. בקרוב אצלנו. בקרוב. כבר היום, אולי אפילו עכשיו. תודה רבה, תודה רבה. תכף אנחנו נדבר עם ליאם אמסלם, בת ה-12, שריגשה את הרשת בווידוי מטלטל על מצב הכלכלי והנפשי בבית, וההתגייסות המטורפת של עם ישראל בעקבות זאת. וגם, אחרי הדרמה בהישרדות, סמיון יהיה כאן להסביר את ההדחה המפתיעה ואימון הכושר היומי וזה וזה, אבל אנחנו מתחילים בדבר הכי חשוב שאנחנו משדרים הבוקר. האם בדיקה חדשה, תוצרת כחול לבן, תשנה לגמרי את המאבק ואת ההתמודדות עם המגפה? חברת הסטארט-אפ הישראלית NanoScent פיתחה ערכה לזיהוי קורונה באמצעות ריח, שתוצאותיה מתגלות תוך חצי דקה בלבד. הנה אורן גבריאלי, מנכ"ל החברה שעומדת מאחורי הפיתוח הבאמת מסקרן הזה, וגם אנחנו נעבור פה בדיקת קורונה. ובנו ניתאי שיושב לידו, שבא כבר איתו כדי לראות עם אבא בטלוויזיה, ומסתבר שהוא שולט בעצמו בכל מה ש... הוא הולך לנהל את החברה תוך שנה מהיום, לדעתי, רק אומרת. אני מניח, אני מניח. אמן. אז תסביר ניתאי, מה הבדיקה שלכם עושה? הבדיקה שלנו, אבא שלי הסביר, אני חושב, שהבדיקה שלנו היא בערך, היא מזהה את החום שבגוף. את החום? ואת הקורונה היא גם מסתמכת על, על חום. אוקיי. אבא יסביר מכאן. אבא יסביר. אוקיי, אבא, ככה. אוקיי. טוב, אז אנחנו הרי תקועים בסיפור הזה של כמה זמן לוקח עד שמקבלים תשובה על קורונה, וזה טירוף. אתם נותנים תשובה בחצי דקה, אתם הולכים להפוך את העולם. כן. אפשר להיות חבר שלך? כן. חבר עסקי, אני מתכוון. חבר עסקי, חבר, מה שאתה רוצה, אתם מוזמנים. איך זה עובד? בוא קודם נעשה בדיקה, ואז בזמן שהיא מתבשלת... בהחלט נעשה. דבר על זה? הבדיקה היא בדיקה בעצם שלוקחת את חותם הריח מהגוף. בשביל לאסוף את חותם הריח, אנחנו לוקחים בעצם מהחלל האף, זה איפה שהווירוס מתחיל בהתפתחותו בתחילת הדרך. כן. אנחנו צריכים לאסוף אותו לתוך איזשהו שקית, ואז את השקית אנחנו חושפים לפני החיישן שפיתחנו. אז בבקשה, הכנתי לכם פה כל אחד שקית. אני חושב שמבחינת הווירליות של האייטם זה יהיה עדיף שאנחנו נצא חיוביים. אפרופו ויראליות, אז בואו נבוא. מה עושים? עכשיו מתנשקים, אבל עם השקית. משפים. מנשקים. אברי, יותר מה. אוקיי. טוב מאוד. זהו. מעולה, זה הכל. זה כבר. תורידו את הפקק. עכשיו הצ'ופצ'יק אתם יכולים לשמור, כי אני לא רוצה את הצ'ופצ'יק שלכם. אוקיי. ואנחנו בעצם... יש לך צ'ופצ'יק. מקבלים פה את השקית. כן. השקית מכילה את חותם הריח שלך, אברי, בתוך הדיווייס. רואים שהיא מוגנת עכשיו, אי אפשר להוציא אותה החוצה. זאת אומרת, לא נכנס אוויר גם עכשיו. לא נכנס, והוא גם מגן על מי שבודק. אוקיי. אני מכניס אותו, מכשיר אותו לתוך המכשיר שיודע לזהות ריחות, זה פיתוח שלנו. ופורץ את השקית, אתם רואים קצת יוצא אוויר, מפעיל את האפליקציה. זה בטלפון בכלל. במקרה הזה המסך והממשק הוא בטלפון. רגע, ועכשיו כשיוצא האוויר, אם יש נגיף, זה לא מסוכן? זאת אומרת, מי שבודק את זה אמור להיות מוגן, לא? כן. עכשיו, אנחנו תכף ניגע, אנחנו באמת צריכים גם, קודם כל יש פה הגנה, יש פה פילטרים של פחם שמונעים מהיציאה של האוויר בעצם, עם איזשהו נגיף או משהו שהוא מסוכן. ולו הייתי באמת חושד בכם, ואני אסביר למה אני לא חושד בכם, שאתם חולים בקורונה, הייתי פה בלבוש ממוגן עם כפפות ולא עושה את זה בצורה כזו. אוקיי. זה משהו שהוא נורא חשוב לעשות. כפי שראיתם, האוויר יצא בעצם, נחשף. No corona detected. אין לך קורונה. אין לי קורונה, יש לי עוד יום בתוכנית הבוקר. אתה בחופש מחר. אני הולך להשתולל. הולך לבתי כנסת, עולה, לאן אני לא הולך. תנשק את כל מי שאתה רואה בדרך. יפה. אז אני, אין לי קורונה. או תעבור ותטוס לאנגליה. עכשיו, רגע, השאלה... רגע, אני רוצה גם. קיבלתי שלילי, זה אומר שאין לי? בוודאות? כן. אז אנחנו, רגע, אני רוצה דיסקליימר גדול. אנחנו עדיין בשלהי תהליך הפיתוח. עשינו אלפי דגימות כאן בארץ, ואנחנו עכשיו בחוץ לארץ. הדיוק אומר שאתה לא חשוד בקורונה, זאת אומרת, תמשיך בדרכך. אם הייתי מוצא עכשיו שאתה חשוד בקורונה, זה לא אומר בוודאות שיש לך קורונה, זה אומר לך למעבדה להיבדק ב-24 שעות. בסדר, אבל זה דרמטי לשדות תעופה, נגיד שהייתה תעופה, או לכל מיני מקומות שצריך סינון מהיר. כן, תראה... אבל השאלה היא אם שלילי הוא שלילי. לא עם חיובים, חיובי. שאלה מעולה. בדיוק של 90% sensitivity, זה רגישות לתוצאות שיש היום, אנחנו יודעים לתת שהשלילי הוא שלילי. זה רחוק בעיניי, כן, מ-100%, אבל זה פי 10 מהחום שהבן שלי דיבר עליו, או בדיקות שהם היום נגד עין הרע בעיקר. אורן, בעוד אתה מחבר את הבדיקה שלי לבדיקה,
כן. במכשיר. סקרני. אז אני רוצה לשאול אותך, בעצם העניין הזה אומר שאם נמצאת החיובי, אתה צריך מהנקודה הזו ועד שתיבדק במעבדה, להיכנס לבידוד. בעצם ככה זה מצמצם את האפשרות שלך לחשוף. כן, בדיוק. אחרים לנגיד. כשאת מסתכלת על הוט ספוטים או על אירועים, כמו שאנחנו מתחילים לראות, פוקטס כאילו שנבנים, אתה רוצה לצמצם בעצם, לאפשר לאוכלוסייה מצד אחד לצאת, ולעבור. מצד שני, את האלה שחשודים, אתה רוצה להגיד, תהיו בבידוד, כן. תיבדקו, כן. מצמצם אותם. המקור שהתחלנו את הסיפור, אני והשותף של ירן טסנו, אגב, אפרופו קנדה, כן, כן, אני רוצה להשאיר אותך במתח, תראי איך, כן, טלי. כן, חס, תן, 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 פושט. טסנו חזרה מקנדה, ועצרו אותנו בביקורת גבולות, זה היה בתחיל, מדבר איתך סוף ינואר. התחיל לחץ מטורף של החבר'ה מבוהן שחזרו לסן פרנסיסקו, של כל הנושא של המעבר גבולות, והווירוס התחיל, לא דיברו על זה עדיין בארץ. בינואר. בינואר, סוף ינואר היינו בסן פרנסיסקו בכנס, חזרנו דרך קנדה, עצרו אותנו ביקורת גבולות, ואמרנו רגע, כאילו משהו פה לא בסדר, כאילו התחילו לעשות בדיקות יותר מחמירות, וראינו שחצי מהעולם, כאילו המדינה מספר 2 בעולם, סגורה. סין, כן? כלכלה מספר 2. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לפתוח את הכלכלה? יש לנו טכנולוגיה, ניגשנו פה ל... לא קורונה, אין לי קורונה. אין לי קורונה, איזה בחורה, איזה בחורה. ידעתי שאת נקייה. את גם נראית נקי, זה בסדר. זאת אומרת, את גם נראית עייפה. בוא נדבר כסף והצלחה עולמית וכל הדבר הזה. זה בעצם עשוי להיות הפתרון העולמי לסוגיית התנועה החופשית, האבחון המהיר וכו' וכו', נכון? נכון. אז מה קורה? למה אתם לא בעניינים? קודם כל אנחנו בעניינים, הכי בעניינים שיש. כן? אין יותר בעניינים מאשר אנחנו, כן? צוות שעובד 24/7 על זה, ביחד עם תל השומר, עם איכילוב, הרשות לחדשנות היא פתחה את הדרך ביחד איתנו עוד בפברואר ובמרץ, אז אנחנו בשיא העניינים. אני חושב שזה יכול להיות game changer עולמי, אין פה ברור, שום ספק לגבי ברור, זה. ברור. אנחנו קודם כל גם צריכים להסתכל פה בארץ, אמנם אנחנו עושים פה פיילוטים באנגליה כבר ובאפריקה ומתחילים בארצות הברית, פה במדינת ישראל אני חושב שאנחנו צריכים להוביל את הפיתוח. מתי זה יהיה זמין לכל אדם? מתי זה יהיה הסטנדרט? בסופר פארם. בסופר פארם אנחנו נתחיל לפתוח את הגבולות ולחזור לשגרה, ואז נגלגל לסופר פארם. אני מקווה שבתוך כמה חודשים נוכל... כמה חודשים? את הפיתוח הנדרש, וככל שהמדינה ושר הבריאות יעיצו את התמיכה שלהם בפיתוח כיפת הברזל הזו לקורונה, שזה מה שצריך. באמת ככה. זה לא רק אנחנו, זה פה צריך לתת פוש. נכון, נכון. הקורונה לא הולכת להיעלם בקרוב, חבר'ה. אני לא רוצה להרוס את האייטם, אבל זה לא הולך... זה צריך להיות מוצר שפשוט הולך בבית מרקחת, לוקח, עושה... לא, כמו בדיקות, כל בדיקה אחרת. לא בטוח. כמו בדיקת הריון. אוקיי. אורן דברי, תודה רבה, וואו. מציון תצא תורה. זה ממש זה. או מננוסנט. אנחנו, תודה רבה. ואנחנו באמת מקווים שמציון תצא, יש לנו הזדמנות מיוחדת. אני מעכשיו אלך עם זה. אתה יכול עוד אם אתה רוצה. תודה רבה. שאלה, מה אני צריך לגבי? צד שלי? אנחנו שנינו ללא קורונה, מה אכפת לנו? יופי, יופי. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה חשובה, איזה כיף לפגוש אתכם. מעניין מאוד מאוד מאוד. אנחנו עם העניין הבא. ליאם אמסלם, בת ה-12, רגשה.